האם תרצה לקבוע שיחה עם אחד מהיועצים או היועצות שלנו? שיחה ב-99 שקלים, סך הכל, בהנחה משמעותית מאוד, במקום 400 שקל לשיחה, כמו שמצוי בשוק, יש גם מחירים יותר גבוהים. האם אדם רוצה את השיחה הזאת או לא? אז אם אדם ירגיש שמתערבים לו בחיים, שמציקים לו, שמבלבלים לו את המוח, אם זאת הגישה, עזוב או עזבי, זאת לא הגישה שלנו, זה לא מתחבר לכם, הכל בסדר, ברכה והצלחה. אבל בגלל שכמו שחזל אומרים, אין אסור מוציא עצמו מבית האסורים, אדם לא יודע מה שהוא לא יודע עד שהוא יודע. כלומר, אני אסביר. אדם לא יודע, לא, אני אגיד את זה ככה, אני לא יודע מה אני לא יודע עד שלמדתי, ואז אני מבין שלא הבנתי בעבר את אותו דבר. אדם לא יודע מה שהוא לא יודע עד שהוא יודע. כשאני יודע משהו, אז אני מבין מה לא ידעתי קודם לכן. ולכן אין אסור מוציא את עצמו מבית האסורים, זה בעצם לא לדחוף אדם מהגב, אלא זה לפתוח, זה לברר, זה לשמוע, זה לתת זוויות חשיבה נוספות, זה לכוון, זה להציל מטעויות. הרי אני לא רואה את הבורות שאני נופל להם. עכשיו, איך אדם יודע שכדאי לו או לא כדאי לו? כי אני אגיד לך מה, אצלי, עוד לפני שהקמתי את הפינצטה, בבית הספר לזוגיות בו יקלה, אנשים מגיעים לחתונה בחצי שנה עד שנה. זהו, אני מדבר על אנשים שלפני זה היו 10 שנים בדייטים ויותר, הגיעו אליי, עברנו מימון אישי, תוך חצי שנה, גג שנה, הגיעו לחתונה. אני מדבר איתכם על אחוזים מאוד גבוהים, על 70-75% מהאנשים שהיו באימון האישי. יש גם כאלה שהתחתנו אחר כך, אחרי שנה וחצי, שנתיים, אוקיי? אבל דווקא זה אחוזים גבוהים, כי בסופו של דבר מי שהתנקז לשם והגיע אליי, זה אנשים שלא הצליחו בדייטים. אז ברוך השם, את הצלחה גדולה, תודה רבה לקדוש ברוך הוא. בכל אופן, לגבי הנפגשים עצמם, אם לא הגעתם לחתונה תוך שנה, ואתם אומרים, לא מוצא את האדם הנכון, או הקשר לא נבנה, או סיבות אישיות, יש פחדים מחתונה, יש איזה סיפור אישי, יש אולי קשיים אחרים בחיים שעוצרים לכם את הדייטים, רוב הדברים האלו, אני מדבר על 90% ומעלה, מדובר בדברים פתירים. שאם תדברו עם עוד בן אדם, יראה לכם את הדרך, יראה לכם מה עושים. כל יועץ או יועצת שעובדים תחתיי, שיש מקרים כאלו, אני שומע אותם באופן אישי, ואנחנו דנים עליהם. כלומר, אם קיבלתם תשובה ופתרון מאותו יועץ או מאותה יועצת, מצוין. אם לא, זה מגיע אליי, יושבים על זה ומחפשים את התשובה. אני אומר לכם, 90% ולמעלה מ-90% מהמקרים פתירים. ולכן, אם לא קיבלתם, סליחה, אם לא הגעתם לחתונה תוך חצי שנה עד שנה, השיחה הזאת של 99 שקלים תחסוך לכם כל כך הרבה נסיעות ומפחי נפש וכספים שאתם מוצאים על דייטים, שבעצם נגיד את זה ככה, האם אתם חושבים שהפתרון הוא בדייט הבא, לא אצליח ליד עכשיו אני אנסה את הדייט הבא, לא תמיד שם הבעיה ולא תמיד שם הפתרון. כי אם אדם עשה איזושהי טעות, הוא עושה איזושהי טעות, נגיד בדייט הראשון, הוא משכפל את זה לדייט החמישי ולדייט השלושים ולדייט המאה, נציע לו את הדייט ה-101, הוא גם ייפול, לא שם הבעיה, לא שם הפתרון. ולפעמים אנחנו לא רואים על מה הדייטים שלנו נופלים, וכמו שאתם יודעים, דייטים זה דבר מאוד מורכב, יש המון פרמטרים, המון דברים שצריך פה לתאם ולסנחרן אותם עם הצד השני, ולכן השיחה הזאת גם תחסוך לכם, כמו שאמרתי, המון כסף, המון מפחי נפש, המון נסיעות, תחסוך לכם זמן,
תחסוך לכם המון זמן בדייטים המיותרים והמפוספסים מלכתחילה. וכל זה כי אנחנו פה בשבילכם, על מנת לעזור, על מנת לכוון. מי שלא מכיר אותי, אני אגיד, אולי לא הצגתי את עצמי, זה אולי בהזדמנות אחרת, אבל אני אגיד ככה, שאני התחתנתי בגיל 30, אחרי הרבה סוליות שחוקות בדייטים, ואחת המסקנות שלי לחיים הייתה להקים את בית הספר לזוגיות וקלה, ומתוך כך את אתר היכרויות פינצטה, שכדי לתת לאנשים את הדרך מלכתחילה. חבל להתברבר, יש היום את הפתרונות מראש, יש אנשי מקצוע מעולים, פשוט תלכו על זה, זה בשבילכם, כל המערכת הזאת הוקמה בשבילכם, כדי לקצר לכם את הדרך לחתונה, להגשים לכם את חלום החתונה בקרוב, אז אני פה בשבילכם עם כל המערכת והיועצים, פשוט תשתמשו בזה, זה יקפיץ אתכם למעלה, יעזור לכם להבין מה, אם הדרך לחתונה נעצרה, איפה נעצרה, למה היא נעצרה, זה לא בגלל שלא מצאתם עדיין את הצד השני. זה יותר מורכב, ולכן יש את הפתרונות, ותקבלו אותם בעזרת השם. נאחל לכולם בהצלחה, אנחנו פה בשבילכם, פשוט למלות את הטופס של של הייעוץ, אחת היועצות או היועצים יחזרו אליכם תוך 24 שעות, ובעזרת השם תתקדמו לחתונה. כל טוב, להתראות.